הוד השרון, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל הקדוש, אני רוצה להודות קודם למשפחה היקרה שהזמינה אותנו לפה, משפחת מצרי היקרה, ואהבתי הגדולה אליהם, וכל הנושא של הזיכוי הרבים שהם תמיד איתנו ועושים את המיטב על מנת להפיק כמה שיותר שיעורי תורה ודברי תורה וזיכוי הרבים. והשתבח שם עולד שתמיד תמיד השיעורים אצלהם הם בן פורת יוסף, שמגיעים לא מעט אנשים, כמובן שהמשפחה היקרה שגם אותה אני אוהב, עדיה וטסי ואת כולם פה. השתבח שם עולד שאני לא אשכח פה אף אחד, אני לא רוצה לפגוע חס ושלום באיזה מישהו שככה נשכח אותו, אבל כל מי שאוהב את הזיכוי הרבים אני אוהב אותו גם ואפילו יותר מאשר הוא אוהב את זה. אז תודה רבה לכם, שבעזרת השם כל הדברי תורה שנגיד אותם פה היום זה יהיה לעילוי נשמת הסבא היקר, האבא היקר, ישורון בן שרה, זכרו לברכה, רוח השם דרכנו בגן עדן, בעזרת השם שנשמתו תעלה מעלה מעלה בכל העולמות בזכות הדברי תורה ובזכות כל הזיכוי הרבים שהמשפחה שלו עושה, שזה דבר ומעלה ענקית מאוד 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 מאוד. וכמובן שביקשו שאנחנו נגיד כמה שמות שיהיה לרפואה, ואמרנו אותם עוד הרבה לפני השיעור, שזה גם יהיה לרפואה של כל מי שאמרנו פה, ושדברת השם כל השיעור הזה יהיה להצלחת כל החיילים בכוחות הביטחון וכל השוטרים, ולהשבת כל החטופים במהרה בימינו, בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. קהל קדוש, לא באתי, אני חושב, לחדש כלום על המצב, אבל ביומיים שלושה האחרונים כן התחדש לנו, ואפילו יותר מזה, יש מלחמה דולקת בצפון, בצפון הארץ, שממש כל רגע כנראה והיא תיפתח עלינו לצערנו הרב, כמו שהגמרא אמרה ונפתח כבר, שמצפון תיפתח הרעה, שאמרה גם הגמרא בסוטה וגם הגמרא במסכת סנהדרין, שלצערנו הרב מצפון תיפתח הרעה והבא אחריו, הממרה הבא אחריו, זה שהגליל יחרב. אז בכיר במדינה אמר שראוי, ראוי מאוד להגיד לעם ישראל את האמת, שהטילים של חיזבאללה זה לא טילים של החמאס ושל הג'יהאד, זה טילים מונחים, זה טילים שכל מי שיודע וקצת הוא שמע והוא חקר קצת על נסראללה וחבריו, הטילים שם זה טילים שאם אתה בא ומנחה אותו לאיזה בניין או לאיזה, הוא אין לו סטייה של הרבה, וזה לא דומה לקסאמים, וזה לא דומה לאף טילים שעד היום לפחות ב-70 שנה האחרונות המדינה שלנו היא חפתה אותם. והוא אמר, אותו הבכיר, שממש המלחמה איתם תהיה 4,000, בין 6,000 ל-4,000 טילים כל יום שהם יזרקו עלינו, לפחות. הוא ניבא גם את הכמות ההרוגים שתהיה, הוא אמר את זה על פי המחקרים של צה"ל, של יש איזה מכון שנקרא מכון דאדו של צה"ל, שעתידים חיזבאללה לראות עלינו טילים מסיביים מאוד, ולא טילים של הקפצונים האלה שזרקו עלינו ב-7 לעשירי, כי זה לא דומה בכלל לשום דבר. ולצערנו הרב הוא אמר שראוי ושהציבור עצמו ידע שאנחנו הולכים לקראת מערכה מאוד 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 לא פשוטה, מאוד לא פשוטה. לא יודע אם שליש מהעולם, אבל בוא נגיד שמהשיעור הקודם שעשיתי, לא פה, זה היה שיעור שעשיתי אותו, אם אני לא טועה, זה היה ברמלה, שהעולם הולך לקבל פנים חדשות בעקבות המלחמה ברוסיה, המלחמה שהייתה עכשיו, עוד היא ממשיכה, המלחמה פה בישראל, יש עכשיו כל מיני חוקים ואמנות בז'נבה שהאום עכשיו משנה אותם, בעקבות המלחמה שהייתה, שהם באים ורוצים להאשים את ישראל ברוב חוצפתם בפשעי מלחמה כאלו אחרים, שכאילו אנחנו באנו
ופשענו בעזה ועשינו דברים נוראים, שזה בכלל פשע שהם בכלל אומרים לנו כזה דבר, אבל ככה זה שהולכים נגד האנושות. בן אדם שמבין ורואה את הקיים היום, מבין שאנחנו הולכים לתוהו ובוהו. אבל יש בזה קצת נחמה, כי הנחמה אומרת שלפני שהגאולה מגיעה, מלך ערבי הולך ליטול עצה ממלך אדום, ואז הם מתחילים במלחמה של 70 אומות נגד עם ישראל, ומגיעים להילחם בירושלים, ואז מתגלה המשיח בעזרת השם עם אליהו הנביא, ואז מתחילה בעצם התהליך הזה שנקרא תהליך הגאולה, שזה בעצם הנחמה היחידה שאנחנו עומדים בה היום, שאני מקווה מאוד שממנה יצא ישועות גדולות, ואף אמא לא תאבד פה יותר אף ילד, לא פה ולא באף מלחמה אחרת, כי אני אומר לכם שהותר לפרסום הזה כל בוקר עושה לי רע מאוד בנשמה, ואני בטוח שלא רק לי. אבל אני אגיד לכם עוד משהו שעושה לי רע בנשמה, שלצערי הרב התרגלנו לזה. התרגלנו להותר לפרסום הזה. פעם לפני כמה שנים, שחייל היה רק חד ושלום נופל, או בתאונת אימונים, זה היה שיח של כל המדינה. זה היה שיח של כל האימהות. שמעת מה קרה היום? שמעת מה היה היום? שמעת מה קרה בגבול? שמעת מה קרה? שמעת מה היה? ועכשיו אתה שומע כל יום על 2, 3 ו-8 ומגדים ואלופי משנה מהטובים שלנו, מאלה שהגנו עלינו ופשוט נפלו. יש כאלה שניבו ואמרו לא להיכנס לעזה אלא לקטוש את הכל מהאוויר, אבל מי אנחנו שנבוא ואחווה דעת? אבל אני אומר לכם את זה ממש בכאב גדול, אנחנו לא אחד אנשים כאלה שמבינים, אבל אנחנו מבינים שיש מלא מלא אבדות, וזה בושה וחרפה למדינה שלנו שאנחנו שולחים את החיילים שלנו ככה. ואני אומר לכם בכאב גדול, ואני אתייחס את זה ככה ממש לקראת סוף השיעור, שהעולם כולו הולך לאי ודאות. אנחנו לא יודעים מה הולך להיות, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות. ואיך אמרתי את זה? לפני שנתיים, שלוש, הקדוש ברוך הוא שלח לנו אויב בלתי נראה. אויב עם מחלה ווירוס עולמי, שגם אצלנו ברחובות היה כתוב ביחד ננצח. ביחד ננצח. עוד חיסון אחד וביחד ננצח. עוד אל תפגעו בסבא וסבתא וביחד ננצח. אני רוצה להגיד לכם שאנשים השתנו. אנשים באמת קיבלו על עצמם, אבל לצערנו הרב, אחרי שהייתה הפוגה, אנשים חזרו לטבעם הרע לפגוע ולרמוס ולהרוס, והלשון הרע וההכפשות, זה אני מדבר איתכם רק בזמן האחרון, וגם על זה אני אדבר בשיעור. אבל היה חשוב להגיד לציבור את האמת, שהמלחמה הבאה עם חיזבאללה זה לא בדיוק המלחמה שאנחנו באים וחושבים שהולך להיות. כי איך הוא אמר? צריך להרגיל את הציבור שבניינים שלמים ומגדלים יפלו בתל אביב. ממש ככה הוא אמר. והמחלה במרכאות שפוקדת אותנו עכשיו הרבה יותר זה אי ודאות. אם אתה רוצה אי פעם חס ושלום לעשות רע לבן אדם, תכניס אותו לאי ודאות. אי ודאות זה הצרה הכי גדולה שחורת לכל אחד. אתה לא יודע מה הלכות עם החטופים, אתה לא יודע מתי המלחמה הזאת הולכת להיגמר, אתה לא רואה את הסוף בכלל. הם מדברים איתך על עוד שנה של לחימה, וגם אז זה לא יחליש את חמאס באמת. באתי לבוא ולדבר היום בשיעור שלעניות דעתי שיעור חשוב מאוד, לי לפחות. שיעור שאני אומר את זה כמעט כל שיעור, שאני בא לדבר על נושא מסוים, אני רוצה להתחזק בעצמי בו. למה אני עושה את זה? כי אני חושב שאם אני צריך לבוא ולהתחזק בו, הקטן שבקטנים, אני חושב שעוד יש עוד אנשים שכן צריכים לבוא כן ולהתחזק בו. והנושא הזה, לעניות דעתי, זה המהות של היהדות. לעניות דעתי אני אומר את זה. ככה אני חושב. שהנושא הזה זה נושא שהוא... אני לא חושב
שאיך אמרתי להם את זה לפני איזה כמה ימים, איך היית רוצה שהקדוש ברוך הוא יסתכל עליך אחרי גיל 120? מה היית רוצה שהשם יתברך? איזה תואר נחשף? איזה תואר הכי גדול שיהודי אי פעם יכול לקבל מאבא שבשמיים? שזה המהות של השיעור שלנו היום. האדמור מגור זה אחד מהאדמורים המוערכים ביותר, ומי שיודע שבחסידויות יש כל מיני חומות ודברים כאלה שמה שהאדמור שלהם אומר להם לעשות הם עושים. מה שהאדמור אומר להם ממש ממש בדברים הכי קטנים הם ממש שפלים למשהו, ממש אוחזים במה שהוא אומר. באו אליו החסידים שלו ואמרו לו, הרב, עכשיו חג חנוכה, תגיד לנו, במה אנחנו יכולים הכי הרבה להתחזק? מה צריך לעשות? אמר להם, בהלל שאנחנו אומרים אותו בכל שמונת ימי חנוכה, תכוונו בדבר אחד, תכוונו באנה השם, אבל תכוונו כמו שצריך. אמרו לו, הרב, אין בעיה. ואז התחילו כל ההלל של כל יום בשחרית, ועוד יום עובר, ועוד יום עובר, ועוד יום עובר, ועברו שמונה ימים ובאו לרב. אמרו לו, הרב, עשינו את מה שאמרת, אבל את האמת, שלא הרגשת כלום. אמרו לו, רגע, אבל עשינו את מה שאמרתי, כן. אתם כיוונתם במקום שאמרתי, כן. במה כיוונתם? באנה השם, הרב. אנה השם מושיענה. אנה השם מצליחנה. אמר להם, לא. זה לא. זה לא מה שאמרתי לכם. יש עוד אנה השם בהלל שאנחנו אומרים. אמרו לו, איזה? אמרו לו, אנה השם, כי אני עבדך. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי, למה? כי אני עבד שלך. תדעו לכם, שהמחמאה הכי גדולה שיכולה לצאת לבן אדם אחרי גיל 120 שנה פה, זה שהוא היה עבד השם. למנצח לעבד אדוני לדוד. אומרת הגמרא, אומרת התורה, וימות שם משה עבד אדוני, והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי, ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימות משה בן נון עבד השם. תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא אומר על בן אדם שהוא עבד, זה התבטלות טוטלית לקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו חושבים שעבד או חסיד או דתי זה כיפה וזקן ומעיל, זה ממש לא ככה. זה ממש לא זה. אפשר להיות עבד של הקדוש ברוך הוא גם בלי המראה החיצוני. גם בלי הדבר הזה שמאפיין יהודי בהדרת פנים עם זקן וכיפה, אפשר להיות גם בלי זה. למה אני בא ואני מספר לכם את כל הדבר הזה? לפני כמה ימים ישבתי עם כמה מהחסידי חב"ד ושאלתי אותם, אמרתי להם ככה באיזה, איך הם אומרים? בהתוועדות שלהם, של הלחיים, לחיים, שככה ישבתי איתם, אמרתי להם, האם אתם יכולים להגיד לי במשפט אחד ממש, מה זה חסיד של השם? מה זה בן אדם שהוא חסיד? מה זה בן אדם שהוא עבד של השם? אז כל אחד בא וזרק ואמר, מי שמזכה את הרבים, מי שעושה ככה ומי ש... אמרתי להם, אני רוצה להפנות אתכם למקור הראשון בתורה. מה זה להיות חסיד של הקדוש ברוך הוא? מה זה להיות עבד השם אמיתי? תדעו לכם שמהשיעור הזה אתם תיקחו ממנו המון. כי אני, שאני למדתי אותו וכתבתי אותו, אמרתי שמעכשיו אני מתחיל ליישם לא רק את זה, עוד הרבה לפני, אבל אחרי שלמדתי את זה, הרבה יותר אחרי שעיינתי במסילת ישרים ועיינתי בכל מיני ספרים, ואמרתי לעצמי שזה הדבר שאולי הכי מאפיין אותנו בתור עם, לעניות דעתי. כתוב בתורה שלנו הקדושה, ומי שמתפלל בבוקר בשחרית עובר על זה כל יום, כתוב, ויהי אחר הדברים האלה ואלוהים נישא את אברהם. כל הסיפור של העקדה זה סיפור ש... ומעשה שמחזיק לעם שלנו עד היום. בראש השנה אנחנו אומרים להשם יתברך כמעט בכל התפילות, תזכור לנו את עקדתו של יצחק, תזכור לנו, עם השופר, הכל זה קשור לעקדה, הכל. כל הדבר הזה שאנחנו מייחלים ומתפללים אליו זה קשור לשם.
ושנייה, לפני שאברהם אבינו עוקד את הבן שלו, את יצחק, אומר לו, ויקרא מלאך השם אל אברהם, שנית מן שמיים. אומר לו, תדע לך, על זה שלא פגמת בבן שלך, על זה שלא עשית לו, על זה שלא באמת העלית אותו, רק רציתי לנסות אותך, לראות אם אתה באמת כזה, ופה זה הניסיון העשירי של אברהם, הניסיון הקשה ביותר. ילד שהוא מחכה לו כל כך הרבה שנים, ושהוא מגיע, הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא הגיע, מצוין, עכשיו אתה מעלה אותו לעולם. ואברהם לא שאל שאלה, ועשה את זה, כי זה הדרך של אברהם, אבינו, חסיד אמיתי של הקדוש ברוך הוא. אבל מה זה החסיד האמיתי? תקשיבו טוב. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תשלח ידך לנער, אל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. כתוב מיד אחרי זה, ואברהם אבינו רואה את העיל. אברהם אבינו רואה את העיל. מה הוא עושה? לוקח את העיל ויעלהו לעולה תחת בנו. אני שאלתי שאלה פה. תגיד לי, מי אמר לך בכלל לקחת את העיל הזה, לשחוט אותו ולעלות אותו לעולה? מי אמר לך לעשות את זה? מי ביקש ממך, אברהם אבינו? איפה זה כתוב שהשם אמר לו, קח את העיל? אתם יודעים מה כתוב מיד אחרי זה? כתוב ככה. אתה יודע למה אני אברך אותך, אברהם אבינו? יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. מה זה הדבר הזה? יען אשר עשית את הדבר הזה. תראה אברהם, אתה יודע למה אני אברך אותך עכשיו, אותך ואת זרעך אחריך? כי אתה הגדלת ראש. אני לא אמרתי לך לעלות את העיל הזה. מה עשית? עשית לפנים משורת הדין. לא אמרתי לך אף פעם תעלה את העיל הזה לעולם. אבל יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת. מה זה הדבר הזה? שהעלית את העיל ולא חסכת. יש פה עוד עוד אחת. אתה יודע למה אני אברך אותך? לא רק שלא שחטת את הבן שלך. שזה דבר עצום וגדול ורם ונישא. ואשריך שעשית את זה. וכל הכבוד. יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת. אתה יודע על מה הברכה הולכת? הברכה הולכת על זה שעשית משהו שלא ביקשתי ממך. אתם יודעים מה זה עבד אמיתי של השם? מה זה חסיד של הקדוש ברוך הוא? זה אחד שמגדיל ראש. זה אחד שלא מחכה שיגידו לו מה לעשות. זה אחד שעושה לפנים משורת הדין. אני לא אמור לעשות את זה, ואני עושה את זה. אני לא אמור לסלוח לו, ואני סולח לו. אני לא אמור עכשיו לבוא ולהגיד לו שלום כי הוא פגע בי, ואני אומר לו שלום. אני לא אמור עכשיו לדבר אליו במילים יפות של התחנחנות ופרגון, ואני מדבר איתו. אתם יודעים, אני אספר לכם איזה משהו. לפני כמה ימים קיבלתי טלפון, שזה היה הטלפון אולי בין המרגשים שקיבלתי אי פעם. אמרתי לעצמי ששיחה כזאת לא זוכר מתי שמעתי. מתקשרת אליי איזה מישהי שאוהבת את התורה, אוהבת את הזיכוי הרבים שלנו, היא ביקשה להישאר גם בעילום שם, היא לא רוצה שידעו. היא אומרת לי, הרב, אתה יודע, אבא נפטר. אבא כבר לא פה. אמא כבר נפטרה מזמן. ואני ואחותי התחלנו לריב על הירושה, להתווכח. אמרתי לה, לא. אמרתי לעצמי גם, רק לא הם, בבקשה. רק לא אתם. די, אני לא יכול לשמוע ריבים על ירושה, אני לא יכול לשמוע את הדברים האלה כבר. לא, רק תגידו לי, לא, הרב, לא, תגידו לי שזה לא, רק שאני לא, רק לא אתם, לא יכול להיות. אומרת לי, לא, הרב, אתה לא מבין. אמרתי לה, מה קרה? אומרת לי, אני ואחותי התחלנו ככה להתווכח על הבית, על מי קח את הבית. אמרתי לה, תעשי לי טובה, רוצה שאני אבוא, אני אבוא, נשב, נדבר. אומרת לי, הרב, לא, אתה לא מבין. אמרתי לה, מה קרה? אומרת לי, לא, אני, אתה יודע, אני גרושה, אתה יודע, יש לי שני ילדים, אחותי, אין לה ילדים עדיין, היא אשת אברך, ואני רב איתה מי לוקחת את הבית של אבא. אני אומרת לה, את לוקחת את הבית, אין לך ילדים, את צריכה עוד איזה, שיהיה לך. מה? לי אין ילדים, אבל לך יש ילדים.
איפה תלכי, למה שכי לשים כסף על שכירות, כבר לא צריך, תקחי את הבית את, תעשי לי טובה, בקשה וויכוח, והם יתקשרו אליי, שאני, במרכאות, יפסוק, מי ייקח כמות אלה. תקשיבי לי, תדעי לך, שבזכות אנשים כמוכם, יש לקדוש ברוך הוא חשק שהשמש עולה עוד בבוקר. בזכות אנשים כמוכם שעושים לפני משורת הדין ועושים לקדוש ברוך הוא נחת רוח, ראוי שכל החטופים יחזרו רק בגלל אנשים כמוכם. שעושים כזה נחת רוח לשם יתברך. אומר המדרש שהיו שני אחים, אחד רווק, אחד נשוי עם ילדים. הם היו שניהם עובדי אדמה, עיקרים. אחד אומר, בלילה הולך לישון, הוא חושב על אח שלו. איי, הרווק אומר, מאיפה לאח שלי יהיה כסף? אין לו כסף. מאיפה זה? יש לו ילדים. הלך, לקח את הבעלה של החציר, שם בערימה שלו. אחיו השני עם הילדים, הנשוי, אומר, אח שלי מסכן, עוד לא התחתן, שיתחתן יהיה לו. קם בלילה, לקח את החציר, שם בערימה של אח שלו הרווק. ככה כל לילה כמעט, זה מעביר לזה, אמר לזה. עד שיום אחד לילה אחד הם נפגשו. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני חשבתי עליך. אמר לו, לא, אני חשבתי עליך. אני רוצה שלך יהיה. אמר לו, לא, אני רוצה שלך יהיה. לך מגיע יותר. אמר לו, לא, אתה נשוי. אמר לו, לא, אתה תהיה נשוי, אתה זה. אומר המדרש, באותו מקום נבנה בית המקדש. אתה יודע למה? כי אתה לא חושב על עצמך. אתה יודע מה זה להיות עבד השם אמיתי? מה זה חסיד של הקדוש ברוך הוא? אני לא חשוב. אתה יודע מי חשוב? זה שעומד מולי. זה שעומד מולי יותר חשוב ממני. כל היהדות זה לעשות לפני משורת הדין. כי בדין אתה יכול ללכת. בדין אין בעיה, לפי ההלכה. אבל לפני ההלכה יש מוסריות. לפני ההלכה יש לב. זה היהדות. קהל קדוש, אני באמת, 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 אני רוצה שניקח מהשיעור הזה רק את המיטב שלי. ולא מעבר לזה. כי להיות חסיד של הקדוש ברוך הוא אמיתי, ולהיות עבד השם, אמרתי את זה גם לפני כמה ימים, זה עבודה של שנים. זה לא עבודה של שנה, שנתיים של חזרה בתשובה, או 5 שנים, זה עבודה של שנים, של תפילה לקדוש ברוך הוא. של להיות עבד אמיתי של השם יתברך, זה לא לוקח 10 דקות, תאמינו לי. זה לוקח הרבה יותר מזה. ותפילה לקדוש ברוך הוא שישנה אותנו באמת. אומר הגאון מווילנה, איך יודעים שעדיין הבן אדם, אתה, שאתה עדיין חד ושלום, עדיין פגום במידות שלך, בעבודת השם שלך. אומר הרב, אם מסתכל בנגעים של אחרים, אם אתה מסתכל על הבן אדם שעומד מולך, אומר איזה גאפתן, איזה בן אדם, איזה תת מוסר הוא, איזה קמצן הוא, איזה, תדע לך, אתה פגום. אתה יודע למה? אומר הגאון מווילנה באבן שלמה, אתה יודע למה? כי אדם קרוב מאוד לעצמו. אדם רואה את נגעי חברו, את נגעי עצמו הוא לא רואה, כי אדם קרוב מאוד לעצמו. אחד הדברים שאנחנו לומדים מהגאון מווילנה, זה דבר עצום, רם וניסה. היה אחד שקראו לו המגיד מדובנה, והיה אחד החסידים בדור של הגאון מווילנה. ואמר לו הרב, הגאון מווילנה אומר למגיד מדובנה, אמר לו, אני רוצה לזכור את שירותיך. אמר לו, במה הרב? מה אני יכול לעזור לרב? אמר לו, אני רוצה שתבוא ותלווה אותי כל היום. אמר לו, ו... אמר לו, אני רוצה שבסוף היום תגיד לי במה אני לא בסדר. אמר לו, אני יכול להגיד לרב במה הוא לא בסדר? אמר לו, כן. כי אין אדם רואה נגיע עצמו. אין אדם רואה במה הוא לא בסדר. תדעו לכם שאחת המתנות הכי גדולות שיש בעולם, שיכול לקבל אותם בן אדם, זה שיעורי מוסר בתוכך. כי שעכשיו בפרשה הזאת היא פרשת ויחי, לפני שיעקב אבינו נפטר מן העולם, הוא קורא לכל הילדים שלו. רוצה לברך אותם, אבל הוא לא מברך אותם, הוא נותן להם מוסר. הוא מדבר ל...
לוי מאוד קשה, לשימון מאוד קשה, לראובן הוא מדבר אליו קשה, אמר לו, פחס כמיים, אל תותר, בלבלת יצועי אביך. נותן לו מוסר, לא מברך אותו, נותן לו מוסר. לשימון ולוי, מזכיר להם מה היה לפני שנים, שאמרתי לכם, לא ללכת לריב עם שכם בן חמור, והלכתם. אומר להם, יעקב אבינו בסודם, נותן להם שם מוסר חזק. שמע את זה יהודה, יהודה שמע את זה, הלך כמה צעדים אחורה. הולך כמה צעדים, אומר, עכשיו הוא יגיע אליי, אני אבוד. הזכיר לי את מעשה תמר, אני נשפח על הרצפה. זהו, אני נגמר. אתם יודעים מה יהודה עשה? הלך אחורה, אמר לו, לא, יהודה, לא. אתה ייצאו ממך כל המלאכים, אתה. אתה ייצאו ממך, אתה, המשיח יוצא ממך, אל תדאג. אמר לו, ממני? אמר לו, כן. אמר לו, למה? אומר לו, אתה יודע להודות בטעויות. שעשית טעות, אמרת, היא צדקה ממני. ממך יוצא הכל, ממך, עם ישראל, על שם יהודה. למה? יהודי, מה זה על שם יהודה? למה הוא הודה באמת? מנהיג אמיתי זה אחד שיודע להודות בטעויות שלו. מנהיג אמיתי זה אחד שיודע, עבד של הקדוש ברוך הוא, יודע להודות בטעויות שלו. אבל מי שלא עבד והוא גאפתן שרוח, אני אף פעם לא טועה. בחיים אני לא טועה. אני, מה שאני אומר זה ברזל. שאלו את אחד המנהיגים, לא יודע אם לקרוא לו מנהיג, שאלו אותו, אם היית נולד עוד פעם עכשיו? עכשיו היית נולד עוד פעם. היית משנה משהו במהלך של החיים שלך? הוא אמר להם, מה פתאום? אבל הוא לא עשית אף טעות, אני לא טועה אף פעם. מה שעשית, זה לא מנהיג. כי אין דבר כזה, אין דבר כזה, שבן אדם לא מודה בטעויות שלו. אין דבר כזה, זה לא יכול להיות בן אדם שלא טועה. כל תפילה כמעט, חוץ מתפילת ערבית. מיד אחרי התפילה, מה אנחנו אומרים? אשמנו, בגדנו, גזלנו. צדיקים, לא צדיקים, רבנים, לא רבנים. דיברנו דופן לשון הרע, הבינו, הרשנו, זדנו, חמסנו. מי אומר את זה? כולם אומרים את זה. ומי שלא אומר את זה, הוא לא חסיד של השם אמיתי. הוא לא לפי היהדות הולך. כי אין דבר כזה בן אדם שלא טועה. כל הגדולה של הבן אדם זה שהוא יכול להגיד ביום מן הימים, טעיתי, עשיתי טעות. למה? כי זה הדבר הכי נשגב בעולם. זה להיות עבד השם אמיתי. כזה היה יהודה. השבטים כולם קיבלו מוסר, כולם קיבלו תוכחה. אתה יודע מה הברכה הכי גדולה של הבן אדם? זה הברכות שלהם. אתה יודע מה הברכה הכי גדולה? שאתה מקבל ממישהו. שהוא רוצה לשנות אותך באמת. שהוא רוצה להגיד לך, צדיק שלי אתה טועה. צדיקה שלי את טועה, ככה לא מדברים לחברה. צדיקה שלי את חייבת להשתנות. צדיקה שלי ככה לא הולכים. אם יש לך כזאת חברה, תאהבי אותה. אם יש לך איזה חברה שמוכיחה אותך ככה, תחבקי אותה. היא חברה אמיתית, היא רוצה בטובתך. אבל מי שאומרת לך, את צדיקה, השם ישמור אותך, את תמשיכי ככה, אומרת התורה, תדעו לכם, אומר אבות רבי נתן, יש לך חברים, מקצתם מוכיחים אותך, מקצתם משבחים אותך, שנא את המשבחים, תשנא את מי שמשבח, לא אותם, את התשבוכות, תשנא. אהוב את המוכיחים, אוהב את מי שמוכיח אותך. למה? מי שמוכיח אותך אוהב אותך באמת, הוא רוצה שתשתנה. אבל יש אנשים לא אוהבים לקבל תוכחה, לא אוהבים לקבל מוסר. אתה יודע ממי הם? הם מעדת הגפתנים. אני אף פעם לא טועה. הרב, איזה שיעור יש היום? שיעור הלכות וזה? לא, יש היום שיעור מוסר. או, עוד פעם אתה. עוד פעם אתה. כן, עוד פעם אני. אתה יודע למה? כי המוסר מביא לך חיים. אומר שלמה המלך, שונא תוכחת, ימות. ככה, במילים האלה. לא ימות מישון כללה, אתה תמות עם העבירות שלך, עם כל, עם, עם, כל, עם כל המהלך הגרוע של החיים שלך. אתה יודע את מי תאריך באמת? בן אדם שרוצה בטובתך, הוא רוצה שתשתנה, הוא רוצה שתפסיק לעשות דברים רעים, הוא רוצה שתפסיק לדבר, הוא רוצה שתתחיל לדבר לאבא ואמא כמו שצריך. אותו תואב, אותו תחבק. למה? הוא רוצה בטובתך. שבא אליך איזה דוד ואומר לך, תשמע,
אני ככה בחצי אוזן, אני שמעתי איך אתה דיברת לאמא באירוע, היה לא נעים, היה לא יפה. לא אוהב אותו. הוא רוצה שמה? הוא רוצה שתכבד את ההורים שלך. הוא רוצה שתאהב אותם, הוא רוצה שתייקר אותם. הוא לא רוצה ברעתך. אמר לו המגיד מדובנה לגאון מווילנה, אמר לו, איך אני אגיד במה אתה לא בסדר הרב, אתה שיא השלמות. אמר לו, מי שחושב שהוא שיא השלמות, הוא לא ראוי להיות פה בכלל. יש אחד שהוא שלם, זה הקדוש ברוך הוא, אפס טעויות. הוא אדון הכל היום הביאה, ואנחנו לא כאלה, ואנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. אמר לו, אני אשלם לך, אתה תהיה לידי כל היום. אמר לו הרב, אמר לו, אני אשלם לך, כי אין בן אדם שלא עושה טעויות. אתם יודעים מי זה הגאון מווילנה? אתם יודעים איזה ספרים מפחידים יש לו? נכנס לנבחי הנפש של היהודי, איזה בן אדם ענק ורב וניסהו. ואת מי הוא לוקח איתו על ידו? עוד רב שיגיד לו במה הוא לא בסדר. אז מי אנחנו? שלפעמים אנחנו שומעים את זה ככה, איזה שיעור כזה, ושומעים בשיעור שהרב שם צועק על מידה מסוימת שאנחנו חלשים בה, שאנחנו חייבים להשתנות בה. לא, וזה, הוא מגזים, הוא מקצין, הוא קיצוני, הוא יותר מדי קיצוני. למה? כי זה פוגע לך, באגו שלך, בבהמיות שבך. אתם יודעים מה זה בן אדם אמיתי? זה בן אדם שיודע לקבל מה שהבחור שממולו עומד. מי שעומד ממולו, כזה היה יהודה. הוא לא בירך אותם, הוא נתן להם מוסר קשה. אומר הגאון מווילנה, והאבל שלמה, אחד מהדברים שמאפיינים הכי הרבה את הבן אדם, שהוא רוצה להיות עבד השם אמיתי, ורוצה להיות יהודי שהולך וכולם אוהבים אותו, רסן פיו של האדם. תמיד, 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 תמיד תשתדל בעוז ותעצומות לשמור על הפה שלך. כי אומר הגאון מווילנה באבן שלמה בפרק ז', תדע לך, לא צריך סיגופים, לא צריך תעניות, שתקבל על עצמך להתקדש, תקבל על עצמך בגלל האבונות. מספיק שבלמת את הפה שלך שמישהו בייש אותך, זה יותר גרוע מכל תענית שתעשה. מספיק שמישהו יום אחד פגע בך בדואר, בקופת חולים, בבית ספר, בצבא, איפה שלא היית, ולא ענית לו, זה יותר גדול מכל תענית שתקבל על עצמך אי פעם, מכל הסיגופים. כי אומר הגאון מווילנה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו באור, ויהי אור. ורק ביום הרביעי הוא ברא את השמש. אז מה זה האור הזה? זה האור שבעזרת השם הוא גנוז לצדיקים. ומי שבולב את פיו ולא עונה ורוצה עכשיו להתפוצץ על בינם ולהגיד לו בדיוק מה הוא חושב עליו, והיא רוצה להגיד לחברה שלה בדיוק מה היא חושבת עליה, והיא לא עונה, אומר הגאון מווילנה, אתה זוכה לאור הגנוז. אתה באותו רגע יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא מה שאתה רוצה. כי אתה עכשיו הופך להיות עבד השם אמיתי. אנחנו חושבים עבד זה עם איזה מעדר ועם איזה... זה לא עבד. עבד זה עבודה קשה על המידות. אומר הגאון מווילנה בפרק א' באבן שלמה. תדע לך. כל המהות הזאת שבאת לעולם זה על מנת לשבר את המידות שלך, המידות הרעות שלך. ואם לאו, למה לא חיים? למה באת לפה אז? מה חשבת שהחיים זה כמה לייקים לי באינסטגרם או כמה צפיות לי בטיקטוק? אתה מדומיין. אתה מבולבל. זה לא המהות של החיים. המהות של החיים זה שאני יוצא מפה בן אדם הרבה יותר טוב. ולא יוצא, חי פה בן אדם יותר טוב. מלמד הילדים שלי הנהגה טובה ודרך ארץ. לחייך לכל בן אדם. לקום מפני מישהו מבוגר. ולא כמו שהיום, שהיום הצעירים חד ושלום שמקימים את האנשים המבוגרים באוטובוס ובכל מיני מקומות. בדיוק הפוך. יהודי זה עבודה שלמה על המידות. יהודי זה עבודה שלמה, חיים שלמים של חזרה בתשובה. קהל קדוש, אני אגיד לכם משהו. ואני אומר את זה באמת באמת בכאב גדול, בכאב ענק.
יש אנשים שאני שמח מאוד מאוד שהם חזרו בתשובה. מאוד. אני רואה איך כל התהליך של החזרה בתשובה שלהם עשה להם מה זה טוב, להם ולכל הסובבים אותם. אני רואה בן אדם שהיה עמוק עמוק בעולם של השם ירחם ושהוא התחזק, אני מכיר גם כמה כאלה באופן אישי אליי, ממש קרובים, שהתחזקו ונהיו אנשים, חוץ מאשר שהם נהיו בני תורה, הם נהיו בני אדם, לא בני תורה, הוא נהיה בן אדם. הוא נעים הליכות, הוא מחייך, הוא מקבל כל אחד באהבה. אבל יש אנשים, שאני אומר לכם את זה לצערי הרב הגדול, שמאוד מאוד כואב לי על הדרך שלהם של החזרה בתשובה. מאוד מאוד כואב לי. מאז שהם חזרו בתשובה, הם נהיו אנשים, לא אנשים. כולם בשבילם, אם הם לא שומרי תורה ומצוות, זה מוקצה, זה שיקצה, הוא כולה שנה שומר שבת. שנה! אבל הוא שכח שכל החיים שלו הוא חילל שבת. ואיך הוא מסתכל היום על בן אדם שמחלל שבת? ואיך הוא מסתכל היום על בן אדם שלא שומר תורה ומצוות? ואיך הוא מדבר לבן אדם כזה? אתה יודע איפה אני הייתי? איפה אתה היית? אתה לפני שנה היית בדיוק באותו מקום שהוא נמצא. לפני איזה כמה זמן? מה לפני כמה זמן? לפני, ממש עכשיו, בחנוכה האחרון. איזה מישהו אמר לי, הרב, אתה לא מאמין, אח שלי, הוא חוזר בתשובה כבר שנתיים. אח שלי שנתיים כבר חוזר בתשובה. ומהשביעי באוקטובר למניינם, מה שקרה, הוא עוד יותר יגביר, ונהיה וואו, אחד גדול, ממש אבל. אמרתי לו, למה אתה מתכוון? אומר לי, אתה יודע, בחנוכה האחרון, בנר הראשון של חנוכה, כבוד הרב, סליחה שאני שואל אותך את זה, כמה זמן הדלקת הנרות? אמרתי לו, בערך, אתה יודע, עם הברכות של הילדים וזה, לקח איזה 10 דקות, משהו כזה. אני עמדתי קצת על יד החנוכיה והתפללתי לשם. אומר לי, הרב, אנחנו עומדים, שני ההורים שלי, אחי ואני, 40 דקות ליד הנרות. אמרתי לו, למה? אומר לי, אחי עשה את כל הלשם ייחוד שאתה לא מכיר אפילו. לשם ייחוד שם ברשות לב, הרי אני בא לקיים מצווה, מצווה, הרי אני בא לקיים בשם כל הפרצופים. והוא עשה את כל המהלכים של הבן איש חי ואת כל הזה ואת כל הזה. 40 דקות, אמא שלי אומרת לו, נו, כאילו, תדליק כבר. תדליק כבר את הנר. הוא אומר לה, אמא, אתה יודע מה זה חזרה בתשובה אמיתית? אבא, קח כפרה לך, קח. אתה מדליק את הנר. אמר לו, אבל לא, אתה דתי. אמרו, אני דתי, לא דתי, לפי דעתי. אתה אבא שלי. אתה מדליק את הנר. אתה אבא של הבית הזה. לא אני. זה שחדתי לשים כיפה, לא. אתה מדליק. לא לשם איחוד ולא לשם, לא לשם כלום. כי מי שחוזר בתשובה צריך להיות נוח לאנשים סביבו. שיואהבו אותו. שיראו שהתורה עשתה לו טוב. לא שעשתה לו רע. להיות חסיד אמיתי זה לא לעשות רע לאנשים בעבודת השם שלך. לא לעשות לאנשים רע ולהגביר עליהם את החומרות שלך. ולעשות דברים שיוציאו אותך, שחד ושלום, שיוציאו אנשים בדעת. ילד עכשיו שחזר בתשובה, לא, אמא, תקני לי בשר כזה, וגוש קטיף כזה, ואני לא רוצה להגיד לך איזה גוש אתה שאתה עושה את זה. אתה כזה צדיק, אתה כזה חסיד גדול, עבד השם, תקנה את הבשר בעצמך. לא, אמא, אני לא אוכל עכשיו וזה, והדג עם כוסברה, לא שטף, כן שטף, תשטוף את הפה שלך. לפני שאתה בא ומהיר ואומר ועושה, חסיד אמיתי זה אחד שלא פוצה את פיו. אומר את זה רבנו בחי, 20 שנה, 20 שנה הוא צריך לשמור על הפה שלו רק. 20 שנה, הוא אומר, אני שמרתי על הפה שלי 20 שנה, לא דיברתי אפשר, לא צריך לדבר. הייתי מקצר, אפשר שצריך אפילו להאריך, הייתי גם שם מקצר. הוא יושב ונותן מוסר ועושה, איפה אתה בעבודת השם? אשריך אתה מתחזק, אבל אל תהרוס לאנשים אחרים. כתוב בתורה, כתוב את זה בגמרא במסכת תמורה, אנחנו אומרים את זה בערבית, ואסר השטן מלפנינו ומאחורינו. מה זה מלפנינו? מלפנינו, אני יודע עכשיו,
אומרת אישה לא צנועה, זה עכשיו אני יודע, השטן מנסה, זה השם מנסה אותי, זה אני יודע שאני שם מולי, אבל מה זה מאחורינו? אומרים המפרשים, יודע מה זה מאחורינו? השטן דוחף אותך מהר למצוות. הוא שורף אותך בעצמו. אתה חושב שאתה נהיה אור גדול? האורות האלה גם שורפים, ידידי. האורות האלה גם יכולים לעשות לך רע מאוד. אם אתה לא יודע לקחת את זה במינון הנכון, אם אתה לא יודע עכשיו שיש לך איזה רב שמדריך אותך ואומר לך בדיוק מה לעשות ומה לא לעשות, וראוי שאולי גם הוא יהיה בעל תשובה, שעבר דרך מסוימת, ומה לא לפגוע באף אחד, ולא לעשות רע לאנשים סביבך. איזה מישהו אמר לי, אני אוהב אותו מאוד, בתמימות, בתמימות, באמת שזה היה בתמימות. אמר לי, הרב, מישהו שאל אותי, אם אנחנו, אם מניחים תפילים בחנוכה או לא, כן או לא, אמרתי לו שנראה לי שלא, ופה ושם. אמרתי לו, תראה, אהוב שלי, צדיק שלי, כמעט יהודי, לא הניח שבוע תפילים בגללך. למה? תמיד צריך לשאול. אנחנו לא יודעים שום דבר. לרב הכי גדול יש רב מעליו. אתה יודע למה? ללמוד מידת ענווה. כשאתה יודע שיש מישהו שמעליך, לא שהוא אומר לי מה לעשות, שאני מתייעץ איתו, כי אני לא מבין. אני מכיר רבנים גדולים, הם תלמידי חכמים, הם רואים את הרב שלהם, הם מתקבצים בפינה מהבושה, לא מדברים שהרב מדבר אפילו. הרב אומר להם, אתה יכול לדבר? הוא לא, לא, אני לא, אני שומע לרב אשר הרב אומר. והוא תלמיד חכם גדול! לא, אבל גם אני יודע שהוא רב, אבל הרב הכי גדול יש עוד רב שמעליו. למה זה כזה חשוב? כי עבודת השם בנויה על מידת ענווה. אורחות צדיקים אומר, תדע לך, הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את משה רבנו, הוא נתן לו את המחמאה הכי טובה בעולם. והאיש משה ענב מכל האדם אשר לפני האדמה. אומרים מפרשים, למה האדמה? כי הראש שלו והעיניים שלו תמיד היו איפה? באדמה. שימו לב, כשאתם עכשיו באים ורוצים לחזק בן אדם, שימו לב שלא מרחיקים אותו מהתורה. וזה שאתם באים לבוא ולחזק אותו. וזה שאתם אומרים לו איזה מילים של מוסר. יצאתי לפני שבוע משיעור, זה היה באליחין, איזה מישהו עשה לי טלפון, התקשר אליי, אמר לי, הרב, אני שנתיים מתחזק. אני ואשתי ככה, היא התחילה עם המקווה וקצת צניעות, ושבת אנחנו שומרים, משתבח שמולד. אמר לי, הרב, אתה לא תאמין, כל פעם שאני בא לאמא שלי, אמא שלי זורקת לי הערות, לי ולאשתי. ההערה האחרונה, אתה יודע מה הייתה? היא אמרה את זה גם שאשתי תשמע את זה. אתה יודע, מי שלא הולך עם גרביונים, זה בטוח זה גיהנום. מי שלא הולכת עם גרביונים, זה... אנחנו נהיינו משוגעים. עכשיו, לאמא הזאת יש מטרה טובה. כשאתה רוצה לחזק איזה בן אדם, איזה מטרה יש לך? טובה, רק אתה לא יודע שמי שדוחף אותך זה השטן בעצמו. רק אתה לא יודע שבאמת שאתה רוצה לחזק את הבן אדם ולתת לו קצת מוסר, אתה לא יודע שאתה שליח בכבודו בעצמו של השטן. איך אמר לי יום אחד איזה מישהו שאני אוהב אותו מאוד? אומר לי, אברהם, אתה איש צבא, אתה יודע את זה. נכון, אתה חזרת בתשובה. נכון, ניצחת בקרב. ניצחת במלחמה. אבל אתה יודע שחס ושלום לא אתה תהיה החייל הזה שהורג עוד כמה חיילים איתך בדרך. שחס ושלום אתה לא תהיה הבן אדם הזה שהוא נהיה החבר הכי טוב שלו. של השטן, שאתה לא תהיה אחד מאלה שמרחיקים אנשים מהתורה, אלא רק לקרב אנשים. אומר את זה רבי נחמן מברסלב הקדוש, שאדם גדול, צדיק גדול, מנהיג אמיתי, חייב להוריד ולהכניע את עצמו וללכת אצל התלמיד. הגדול הולך לתלמיד. למה? כי האור של הצדיק גדול. עכשיו בן אדם לא עושה כלום. אתה מדבר איתו על שבת. צדיק שלי, תן לו פנס, נטילת ידיים. תתחיל בנטילת ידיים. תתחיל במשהו. תניע את הגלגלים. ת,
תניע את המערכת, תתחיל להניע את עבודת השם שלך. תתחיל במשהו. האור של הצדיק הגדול זה פרוג'קטור, כמו זה. פרוג'קטור ענק. אתה רוצה? תרד לעם. למה אהבו ככה את משה רבנו? עניו, עין זה 70. 70 פנים היה לו. 70 פנים של התורה. הוא ידע לדבר עם כל בן אדם בשפה שלו. הוא היה מסתכל על בן אדם, הוא יודע מה הוא צריך להגיד לו כבר. רק לפי מה שהוא. רק לפי הדרך הארץ שלו. הוא לא היה עכשיו בא, מתחיל ותוקף וזה ופה. הוא אומר לאנשים את האמת, אני חייב להגיד לך את האמת. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, תדע לך על הפסוק. כי נצח ישראל לא ישקר. מי שעכשיו אתה בא אליו במידת הנצחנות ומנסה, הוא בחיים לא ישמע לך. גם כשאתה אומר לו את האמת. אפילו כשאתה אומר לו את האמת, אתה יכול להרחיק אותו. אבל רבנו, זה האמת, נכון? אז מה אם זה האמת? אתה יודע כמה אנשים חיים בחושך? תן להם פנס. אל תיתן להם את האמת. האמת מפחידה. האמת מרחיקה מאוד. אני זוכר את זה אפילו על עצמי, בהתחסרות שלי של לפני איזה כמה שנים. אני זוכר באיזה מצווה התחלתי. ונטילת ידיים. אני זוכר את זה. ואז לאט לאט משם לקחתי עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. ואז לאט לאט אתה לומד, אתה מבין שהמצוות זה רק לי. רק לי לקדוש ברוך הוא. אבל העבודה האמיתית זה העבודה של המידות. העבודה האמיתית זה העבודה של יראת שמיים. העבודה האמיתית שלך זה להיות דומה לאבותינו הקדושים. בהנהגה שלהם. בדיבור שלהם. בעבודת השם האמיתית של היהודי פה בעולם. אם הזמינו את החפץ חיים הקדוש לפני איזה, הוא חי לפני יותר מ-100 שנה, הזמינו אותו יום אחד לסעודת ערב שבת, אחד החסידים. ואיך שהחפץ חיים הגיע ככה לסעודה, בלי שלום הלחם, בלי כלום. יום השישי ואנחנו לשמיים ועבד, צברי מרנן, לחיים, לחיים, קידוש, תשתה על הנדילה, טק, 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 הוא אומר. הוא לא אמר, מה? איפה הלשם ייחודים? כל מה שדיברנו מקודם. אני בא לקיים מצוות זה, וכל הכוונות, ופה, ושם, וזה. אמר לו, תגיד לי, מי פה במטבח? אמר לו, העוזרת, האומנת, זאת ש... אמר לו, יפה. ויש לה משפחה? אמר לו, כן. היא עובדת אצלך? אמר לו, כן. היא לא צריכה ללכת? יש לה ילדים? כן. היא לא צריכה ללכת לילדים שלה? מה אתה חושב שאני אבוא, יעשה פה עכשיו שלום הלחם, ואת כל הזה, על חשבון מי? על חשבונה? על חשבון הזמן שלה עם הילדים? תדעו לכם, שהאנשים הכי גדולים מסתכלים תמיד על האנשים הכי קטנים. אני אומר את זה לכל הבחורים הצעירים שיושבים פה. שאתם יוצאים לטיולים, שאתם יוצאים לכל מיני מקומות, אף פעם אל תשבו בספסל של ה... אף פעם אל תשבו בספסל של המקובלים, של המאחורה. תמיד תראו מי אף אחד לא יושב לידו, תשבו לידו. תדברו איתו. תחיו אותו. כי הוא לא מקובל. אבל תדע לך, שאתה הסתכלת על האנשים הקטנים, זה שאף אחד לא הסתכל עליהם, זה שיכולת לעזור להם ולהציל אותם, הקדוש ברוך הוא ישכח לך את זה לעולם בחיים. תדעו לכם את זה. באחריות אני אומר לכם את זה. יוסף כתוב עליו שהוא היה הולך עם האחים שלו, איזה בני בלהה ובני זלפה. למה? רש"י כותב, מפני שהיו תחויים, מפני שהם לא היו הבנים של לאה ורחל, הגיבורים הגדולים. הם היו תחויים. אף אחד לא רצה להיות איתם. מי הלך איתם? יוסף. אתם יודעים מה הוא נהיה? המלך של העולם. המלך של מצרים. הוא נהיה המלך של כל העולם. למה? הוא מסתכל תמיד על האנשים שאף אחד לא מסתכל עליהם. הוא תמיד עזר למי שאף אחד לא היה עוזר לו. תמיד יהיו כאלה אנשים שעוזרים ותומכים באנשים שאף אחד לא מסתכל עליהם. אני
ישבתי לפני איזה כמה זמן, זה היה לפני איזה כמה שבתות, והשתוממתי עם עצמי. אמרתי לעצמי שההנהגה הכי טובה לחנך את הילדים, לעניות דעתי, וגם התורה אומרת את זה, זה להראות להם דוגמה אישית. זה להראות להם הנהגה ודרך ארץ בדוגמה אישית. כי הילד זה כמו טוקי. מה שהוא רואה שאבא שלו עושה, הוא עושה בדיוק אחריו. הילדה, מה שהיא רואה שהאימא עושה, היא עושה בדיוק אחריה. יש ילדים שגודלים עם בינה ושכל, ומבינים, מה שאבא שלי עשה זה רע, אני לא עושה את זה. מה שאבא שלי עשה זה טוב, אני לוקח מתת את הטוב שהוא עשה. אותו דבר עם האימא והבת, אותו דבר. ישבתי בבית ואמרתי שמי שיודע, יצחק אבינו היה עיוור. למה הוא היה עיוור? כתוב. כי זקן יצחק, ותקן העיניו מראות. יצחק היה כבר זקן, אבל לפני זה יש עוד פסוק. עשו בן 40 שנה ויקח אישה את יהודית בת בארי החיתי ואת בוסמת בת אילן החיתי. אילון החיתי. אומר רשי, אתה יודע למה יצחק נהיה עיוור? בגלל שעשו, הבן של יצחק, הביא בחורות הביתה. אבל איזה בחורות? השם ירחם עליהם. לא בחורות רגילות. בחורות שעובדות עבודה זרה. איזה עבודה זרה? מקטירות קטורת לעבודה זרה. ומהעשן הזה, אומר רשי, מהעשן הזה, יצחק נהיה עיוור. טוב, תקום לבן שלך, תגיד לו, תעוף מפה, אתה וכל האלה שהבאת לפה, תראה מה אתה עושה לי בבית, אתה מביא לי עובדות עבודה זרה, אתה השתגעת? זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתה... אסף, אתה יודע, אסף זה שיעור אחר לגמרי, אבל יצחק, בונה, אתה רואה מישהו מול העיניים עושה משהו לא בסדר, ואתה לא מהיר לו. זה חסיד אמיתי. זה עובד השם אמיתי. אפס הערות. אפס להעיר. עשיתי שיעור בראשון לציון, שיעור שער הסינה ברוחות צדיקים. הוא כותב שם, אחרי כמה שורות, מי שרוצה שחברו ישנא אותו, בקראו תמיד. אתה רוצה שמישהו ישנא אותך? אתה רוצה שחד ושלום אשתך תשנא אותך? כל הזמן תגיד לה במה היא לא בסדר. את לא בסדר פה, ואת לא בסדר שם, ואת לא עושה ככה, ואת לא עושה ככה, ותעשי ככה, ולמה את לא עושה ככה? אותה שבעלך ישנא אותך, כל הזמן תבקרי אותו. השמנת, הרזית, עלית, ירדת, עשית ככה, עשית ככה. אומר רוחות צדיקים, זה המתכון הכי גדול אי פעם לשנאה. יודע מה זה עבד השם אמיתי? אחד שלא מהיר לאף אחד. אחד שיודע, אני צריך את מי לתקן? את עצמי. מי פגום פה בעולם? לא הם, אני. כי אומר הבעל שם טוב, שאתה רואה בחבר שלך פגם, של גאווה, איך אתה מזיל להיות גפתן? אתה יודע למה? כי אתה גפתן. כשאתה רואה בחבר שלך איזו מידה לא טובה, נדע לך, אתה רואה בחבר שלך עד איפה שאתה יכול להגיע. כי זה אתה. זה אתה לא בסדר. זה עבד השם אמיתי. הוא יודע במה אני לא בסדר. הוא יודע במה אני צריך עוד להתחזק. יש הלכה בשולחן ערוך. הלכה בהלכות שבת. אסור לבנות ביום שבת, אתם יודעים, הבונה, הסותר, המחווה, אחד מהטל המלאכות, מ-39 המלאכות שאסורות ביום שבת. אומרת הגמרא, הסותר על מנת לבנות, חייב. אם עכשיו סתרתי איזה מגדל, כי אני רוצה לבנות אותו מחדש, גם על הסותר אני גם חייב. לא רק על הבונה, סותר גם חייב. תדע לך. אם אתה סותר בן אדם על מנת שאתה תיבנה, אתה וחד חייב. אם אתה רוצה להיבנות על חשבון של מישהו אחר, תדע לך, אתה תהיה חייב מאוד גדול. אתה תהיה אצל הקדוש ברוך הוא בעין, אוי ואי ואי איזה עין. מי שלמד על מי היה קורח, קורח רצה לסתור את משה רבנו, על מנת מה? להיבנות. אתה רוצה לסתור מישהו, להגיד שמישהו הזה לא בסדר, ותראו, רואים את זה בהבנותינו הרבים, בעולם הפוליטיקה הרבה.
שאתה סותר בן אדם, למה אתה רוצה מה? לשבת במקומו. אתה רוצה מה? לעלות במקומו. אתה רואה את זה לפעמים במקומות עבודה. אתה רואה את זה לפעמים בכל מיני מקומות. מלשין עליו, עושה דברים מאחורי הגב שלו, שם לו מרפקים, שם לו סכין בגב. למה? הוא רוצה להיבנות. תדעו לכם שאנשים כאלה לא מגיעים אף פעם רחוק. כי הסותר מישהו על מנת להיבנות, חייב, אומרת התורה. הוא יענש על זה. למה? כי אתה לא יודע מה זה להיות יהודי אמיתי. יהודי אמיתי יודע, כמו שהגמרא אומרת, מה אתה דואג? במקומך יושיבוך, בשמך יקראו לך, את שלך ייתנו לך. אף פעם אל תדאג. מה יהיה איתי? מה יעשו איתי? מה? איך יכול להיות שהוא מצליח? אנחנו התחלנו באותה דרך, הוא כבר הגיע לתפקיד הזה, ואני הייתי בתפקיד השני. איך זה יכול להיות? כי אתה לא יהודי מאמין. אחד מהמרכיבים הכי גדולים של עבד השם אמיתי, זה שהוא בעל אמונה גדול. זה שהוא יודע שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה איתי לטובה. הוא לא שואל שאלות למה ואיך ולא. כשקורה לך משהו בחיים, אל תשאל למה. ואין פה רד יוסף, ואין פה את הרעין, איזה יופי. שם לנו גם מוזיקת רקע. ברוך השם. זהו. נגמר ההופעה. קהל קדוש, רוצה לספר לכם משהו. בנושא ההערות. לפני כמה שנים היינו בכותל, וזה היה ביום, השתבח שם הולד, וזה היה אחד הימים אולי שממש ממש השתבח שם הולד, הרגשתי ממש, יש ימים כאלה שאתה מרגיש טוב ברוחניות שלך, השתבח שם הולד, זה גם מה שם עושה הכל. אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא איתך בכל רגע בהשגחה ובעליונות אדירה. הגענו לכותל וראינו מישהו שעומד, כן, אני אומר לכם ככה בלשון העם, עם רסטות כזה ואתה יודע, בן אדם כזה רחוק, בא לכותל, שם כיפה, הכיפה לא מתלבשת לו על הראש מרוב שהוא עם הרסטות, אין, הכיפה לא יכולה לעמוד שם, אי אפשר. היא עומדת ככה כמו איזה זה, אי אפשר. ובאמת ששמחתי ככה, אז בא איזה מישהו, רצה להניח לו תפילין. אמר לו, אתה רוצה להניח תפילין? אמר לו, כן. הוא בא ומניח לו תפילין וזה, השתבח שם הולד, תפילין כאלה גדולות, ואני עומד בצד, לא שום דבר. לא, אני בחיים שלי לא אשכח את זה, רבותיי. אף פעם. והבחור ככה בא להגיד שמה ישראל וזה, ואז הוא לא, אין דבר כזה, כן, אבל לא היה לו סידור על ידו באותה שנייה. מה הוא עשה, הצדיק? בתמימות. הוציא את הטלפון, רשם, קריאת שמע, שמע ישראל, מתחיל, אומר שמע ישראל, וזה פתאום. איזה מישהו מהצד בא, שיקצה, זה מוקצה, איך אתה אומר מי זה שמע ישראל, זה מוקצה, זה... אתה מוקצה. אתה שיקצה. תדע לך, בגלל שאתה אולי עשית את הדבר הזה, בגלל שאתה קנאי, אתה קנאי לקדוש ברוך. אתה לא רואה את זה בעין יפה. אתה לא מסתכל על זה בצורה הנכונה. אתה מסתכל על זה בעין עקומה. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש על הפסוק, לא ראה אבן ביעקב, לא ראה עמל בישראל. הקדוש ברוך הוא מסתכל על הילדים שלו, הוא לא רואה בהם רע. לא רואה בהם רע, אומר רבי נחמן, אפילו שיהודי עושה טוב ויש בזה מעט קצת לא טוב, הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על המעט לא טוב, הוא מסתכל רק על הטוב. אתה רואה עכשיו יהודי עושה לבן אדם משהו שלא נראה לך, תסתכל בנקודות הטובות שלו, תבליט את הנקודות הענקיות שבו הטובות, לא בנקודות הרעות. יש לאנשים, סליחה שאני אומר את זה, יש לאנשים נטייה כזאתי
לשכוח את כל הטוב שבן אדם עשה, את כל הדברים הטובים שהוא עשה לך אי פעם, רק בגלל שפעם אחת הוא עשה לך רע, או שפעם אחת הוא לא, הוא לא ככה הלך באג'נדה שלך. אני מאמין שכולכם פה ראו ושמעו את המקרה עם השר בפרלמנט הטורקי, שהוא עמד בעל הדוכן והתחיל ככה צורום בורום בורום בורום, והתחיל לדבר בטורקית שם, צ'וקסבדין, טטטין, טטטין, ואז הוא אמר שאלוקים, ככה הוא אמר, ישלם לישראל. ירד מעל הבמה, שלוש צעדים, ירד מעל הבמה, שלוש צעדים ומת. קיבל דום לב במקום. זה היה לפני שבועיים. קיבל דום לב במקום ומת. אחרי זה בבית חולים. אתם יודעים משהו? אם סוריה, עיראק, אלג'יריה, כל מדינות ערב, איראן, היו מקללים אותנו, לא הייתי אומר מילה. בחיים לא. מה אכפת לי? אתם יודעים, אבל מה הפריע לי? טורקיה זו אולי אחת המדינות היחידות שחייבות לישראל הרבה הרבה טובות. סיוע הומניטרי עזרנו להם, שהיה להם רעידות אדמה. מי פרנס אותם כל השנים? בשווקים? מי נתן להם? הישראלים מאות מיליוני שקלים שמנו בטורקיה. כל ההשתלות של השיער והשיניים עכשיו שנהיה הטרנד הזה שם. ואתה בחוצפתך, חתיכת חצוף אחד, אתה כזה כפוי טובה? זה לא בגלל שהוא קלל את עם ישראל, זה בגלל שהוא חתיכת כפוי טובה. כי מישהו כפוי טובה, הקדוש ברוך הוא מסיר את העיניו ממנו. אל תהיו אף פעם כפוי טובה בחיים שלכם. אל תהיו אנשים כאלה שראית בבן אדם פעם אחת שהוא לא עזר לך, פעם אחת הוא לא ענה לך, פעם אחת הוא לא היה איתך. אבל איפה כל הפעמים שהוא היה איתך ועזר לך ותמך בך? ואיפה כל הפעמים שהיא הייתה איתך ושמע אותך ודיברה איתך והיה, ופעם אחת היא עשתה משהו שלא היה נראה לך? מה קרה? שכחת הכל. זה כמו השר הטורקי הזה, הפרלמנט הזה. זה אותו דבר. אתם יודעים למה זה ככה? כי הוא כפוי טובה, קידוש השם גדול. מי עזר לכל הטורקים האלה כל השנים? עם ישראל עזר להם. וברגע עכשיו שלא הלכנו בדרך שלהם, מיד סכין בגב. בולום ג'ולום בולום, ארדואן, דולודום דולודום, נגמר הסיפור. זה אנשים שהם כפויי טובה. אף פעם אל תהיו כאלה, אני מתחנן אליכם. זה חלק מעבודת השם. להיות עם הכרת הטוב. להיות אחד שמודה על הטעויות שלו. זה היה יהודה. זה התורה שלנו באמת. לעבוד עבודה קשה מאוד על המידות. ועוד פעם אני אומר לכם, זה באמת, באמת, באמת עבודה של שנים. קהל קדוש, אני אספר לכם עכשיו איזה משהו. לפני איזה חצי שנה, ראיתי מישהי. זה היה באיזה סוף שיעור אחד, היא ניגשה אליי. דיברתי על נושא של צניעות, של נשים. והיא אמרה לי, הרב, תראה, אני הבנתי את השיעור שלך, אני אשת עסקים, אני אשת קריירה, יש תחתיי 300 עובדים, אני הבנתי שאישה נשואה צריכה ללכת עם כיסוי ראש. אבל איך אני אלך עם כיסוי ראש, הרב? מחזיקים ממני מאוד, אתה יודע, פתאום אני עושה כזה שינוי, זה שינוי אדיר בשבילי, אני לא רגילה לדברים האלה, אני מתביישת, אני פה, אני שם. אמרתי, תקשיבי צדיקה, הקדוש ברוך הוא לא מחפש שתהיה אשת עסקים או אשת קריירה, תאמיני לי, הוא מחפש שתהיה אשת חיל אמיתי. הלכה ראשונה בשולחן ערוך, סימן א', סעיף א', יתגבר כארי לעבודתו יתברך, יתגבר כארי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הרמ"א כותב, ולא יתבייש מפני בני אדם המלעיגים עליו. אתה עושה עכשיו משהו בעבודת השם, אל תתייחס לאף אחד. רוצה להתחיל ללכת בצניעות עכשיו?
אל תחשבי מה יגידו, מה יאמרו. אתה רוצה לשים ציצית עכשיו? אתה רוצה לשים כיפה עכשיו? אתה רוצה להתחזק במשהו? אף פעם אל תחשוב מה הבן אדם מולי יגיד. מה יגידו עליי העובדים, מה יגידו עליי העובדות, החברים לעבודה, אני מתבייש, אני מתביישת. תדעו לכם שבן אדם עולה לבית דין של מעלה, הוא עולה לבד. אומר שלמה המלך, נפטר אדם לבית עולמו. אומר הדרכי חיים מכאן, שלכל אחד מאיתנו יש עולם שלם שהוא בונה עם הקדוש ברוך הוא. לבד, עם המצוות. אומר הרמה, ואל יתייחס לבני אדם המלהיגים עליו בעבודת השם. אף פעם אל יתייחס אם להגו לך. להפך. לא הרב, אני רוצה שזה יבוא לי מהלב. מה? לשים ציצית ופה ושם, אני רוצה להתחזק. אני רוצה לשים ציצית, אני רוצה. צדיק שלי, אתה רוצה, תשים. אתה יודע למה? כי לא מתחזקים מהלב. בלב יש את היצר הרע. אתה יודע מאיפה מתחזקים? מהמוח. מי שרוצה לעבוד את השם, תחל לחשוב מהמוח. לחשוב מהמוח, לא לחשוב מהלב. כי מי שחושב מהלב, אומרים, ככה אומרים הבעלי המוסר, בכבד יש את כל התאבות. בלב יש את היצר הרע. במוח יש את הנשמה. מי שחושב מהמוח, אחרי זה מהלב, אחרי זה על התאבות, הוא מלך. מלך זה מוח, לב, כבד. מי שחושב הפוך, הוא כלום. קודם כל התאבות שלי, קודם כל הבהמיות שבי, אחרי זה הלב הרב, אחרי זה המוח, הוא כלום. מי שחושב מהלב, אחרי זה מהמוח, אחרי זה מהכבד, הוא לב. הוא לא מבין שום דבר. כי מי שרוצה להתחזק באמת, חייב להתחזק קודם כל מהלב. ולא להתייחס לאף אחד, לאף אחד, מפני המלהיגים עליו. אתם רוצים להתחזק בעבודת השם? תמיד. אל תראו אף אחד בעיניים. כשאני אומר את זה, אני אומר את זה בשיא הביטחון. בביטחון מלא. כי השיעור הראשון שעשיתי בבית הזה, אני חושב שזה היה שמה, בחצר זה היה, הבאתי ראיות מהתורה, שכל אבותינו לא גדלו בבית של דתיים. אברהם, יעקב, גדל בבית של לבן הארמי. אברהם גדל בבית של תרח, במקום של עבודה זרה. רחל ולאה גדלו אצל לבן בבית, כל אמרו עבודה זרה. ומה הם יצאו בסוף? הכי גדולים שיש. אומות, אבות העולם. דוד המלך, השם ירחם מה עשו לו. משה רבנו גדל בבית של פרעה, אף אחד לא גדל בבית דתי. אתם יודעים מה אני אומר לאנשים? תלך עם האמת של הקדוש ברוך הוא עד הסוף תמיד. אף פעם אל תחשבן לאף אחד. אתה רוצה ללכת בצניעות? תלכי. אתה רוצה להתחיל עכשיו לאכול בשר כשר למהדרין? תעשה. אבל שים לב, שאתה אף פעם לא פוגע באף אחד בדרך. בעל תשובה הופך להיות גם שר ההסברה. הוא צריך להסביר כל דבר שהוא עושה. אני מכיר איזה בעל תשובה אחד, שלמשפחה שלו היה מאוד מאוד קשה שהוא חזר בתשובה. מאוד. מה עכשיו לא תבוא איתנו לים יותר? אני אבוא איתכם לים. אבל בערב, לא ביום. כי ביום זה שם ירחם. לא רוצים לעשות על האש? נעשה בערב. מה, לא תבוא? נבוא. תמיד הוא יבוא, הוא אמר לי. אבל אני אף פעם שרוח שיש גם את עבודת השם. לא לפגוע באף אחד. תמיד להסביר. זה להיות חסיד ועבד של השם אמיתי. עבודה על המידות. לא להעיר. את מי צריך לתקן? את עצמי. וללכת דוח עם הקדוש ברוך. איך פעם אמר לי הרב רונן? אמר לי אברהם, בסוף יעריכו אותך. שתהיה יציב ונכון וקיים וישר עם השם, בסוף יכבדו אותך. אבל אם תהיה חפיפניק, שבת שומר, שתיים לא שומר, כן הולך לתפילה, לא מתפלל, מניח תפילין בחמש בערב, זה לא יחזיק מים. יפרקו אותך. יראו שאתה עפיפון. אבל אם רואים שאתה אמיתי ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב, ואתה הולך עם השם עד הסוף, בסוף יכבדו את זה.
בסוף יכבדו את הדבר הזה. אין דבר כזה שלא. אני אומר מפה להרבה אנשים שרוצים לבוא ולחזק את הרבים, ולבוא ולדרוש, ולהיות, ושימו לב תמיד למי אתם מדברים. שימו לב תמיד שהקהל שעומד מולכם, אתם מדברים איתו תמיד בגובה העיניים. אף פעם לא לדבר עם בן אדם ש... למה יש היום עכשיו כל מיני דרשנים, לא יודע מה, לא רוצה אפילו להגיד רבנים, כי זה לא התואר, שמדברים בטיק טוק, במקומות שהילדים הקטנים שם מסתובבים, הם מדברים על כל מיני דברים של חד ושלום, של מין ודברים כאלה, עם כובע וזקן, לא מתבייש ככה לדבר ברשתות החברתיות. תמיד אני אומר, אני לוקח מזה הרבה מוסר, להגיד ולדעת מי הבן אדם שעומד מולך שאתה מדבר איתו, שאתה רוצה לחזק אותו תמיד בדברי תורה. כי הגמרא אומרת, דברים שבכתב אסור לאומרם בעל פה. זה כתוב בתורה. אבל מי שצריך לקרוא את זה וילמד את זה, יגיע לזה, יקרא את זה. אתה אסור לך להגיד את זה אף פעם בעל פה. כי בעל פה אתה יכול לגרום הרבה רע. ואתה אפילו לא יודע את זה. אני רוצה לספר לכם איזה משהו. שזה התגלה לי. וזה קושייה שליפתה אותי הרבה הרבה שנים. כשישבתי ולמדתי את זה, ואז איזה חבר בא והאיר לי את עיניי בעניין הזה, שאלתי את עצמי, איך אמא יכולה לתת ולהשאיר את הבן שלה למות? הרי אמא יש לה רגש מאוד מאוד גבוה. לילדים שלה, בסוף הם יצאו ממנה. אני שאלתי את עצמי, איך אמא יכולה לתת לבן שלה למות, לשלוח אותו למות, או להשאיר אותו למות? כתוב בתורה על הגר, אמא של ישמעאל, ותלך ותשב לה מנגד הרחק עם מתחווה קשת, כי אמרה אל ערב במות הילד, ותשב מנגד. הגר הולכת עם ישמעאל במדבר ורואה שהוא עומד למות, מה היא עשתה? עזבה אותו והלכה, שאני לא אראה אותו, אומרת התורה. אבל היא מוסיפה פה עוד שתי מילים, כמתחווה קשת, אני מתרחקת ממנו מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו עכשיו, שתאריכו מה זה אמא יהודיה, ומה זה אמא של שהידים, שהם אבי המתאבדים. ככה הברטנורה קורא להם, אבי המתאבדים. אומר הברטנורה, לפרש את רשי בספרו אמר דקה, למה הוסיפה הגר להתרחק תרם מותו של ישמעאל כמתחווה קשת? למה כזה רחוק? אומר, מכיוון שישמעאל היה רובה קשת, היה אומן במלאכתו. והיא בהיכרותה עם בנה, ידע שכאשר יהיה נואש בחייו והתקרב למות, ישגר עליה חצים, על אמא שלו, לעמיתו איתה יחד, שכן מנהג בני ישמעאל, שמרוב יאושה מוכנים לאבד את חייהם. ביחד עם מישהו אחר. תדעו לכם, שאנחנו רואים אותם עכשיו, זורקים עלינו את הרקטות, זה האומנות שלהם, אומר הברטנורה. הם יודעים לראות מרחוק. זה הם, זה ישמעאל. אמא של שהיד, אמא של ערבי, אומרת, אני מוכנה שהבן שלי ילך למות. העיקר שהוא יהיה שהיד. אומרת התורה, בדיוק הפוך זה עם היהודיה. רבקה אומרת ליעקב, עליי קללתך בני, אומר האבן עזרא, אם צריך לבוא קללה, שהקללה הזאת תבוא עליי. אם צריך לקרוא משהו, אומרת אמא יהודיה, שיקרה לי ולא לבן שלי. זה ההבדל בינינו לבין ישמעאל, שהם אכזריים. הם יותר אכזריים מאכזריים שאנחנו חושבים. כי הוא אומר, לא מספיק שאני עומד למות, אני רוצה לקחת איתי עוד אנשים. אבי המתאבדים, זה ישמעאל. והמלחמה איתם הולכת להיות לא פשוטה. כי עשינו כבר פה שיעור בבית הקדוש הזה, ואמרנו שהנבואה שמי שדיבר עליה זה המערכו, רבי חיים ויטל, על נבואת אחרית הימים, על נבואת ישמעאל, שהגלות האחרונה זה גלות ישמעאל, והגלות הכי קשה מכולם. כי הגלות הזאת לוקחת אותנו למקומות ולמחוזות אחרים לגמרי. שישמעאל לא רוצה כסף, ישמעאל לא רוצה שום דבר, ישמעאל רוצה גופות. אומרת התורה
שאומר את זה רשי הקדוש על הפסוק, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. שרה אומרת לאברהם, גרש את האמה הזאת מפה, שלא תהיה פה, כי יצחק לא יורש עם ישמעאל, אין דבר כזה. אומר רשי, ישמעאל היה יורך עצים ביצחק כשהם היו יוצאים שני ילדים לשחק. למה? הם רבו על הירושה. רשי לא אומר איזה ירושה. אתם יודעים איזה ירושה זאת? הארץ הזאת. ישמעאל רוצה את הארץ הזאת. איך הוא קורא לנו? הכובשים. הציוני הכובש. אתם יודעים איפה זה התחיל עוד? מימים ימימה. שהם רוצים את הירושה. איזה ירושה של אברהם אבינו? ועיר הזרחה את שער אויבם. והתברכו בך כל גוי הארץ. איזה ירושה הזאת? זה הארץ הזאת. זה מה שהם רוצים. לישמעאל יש חלק ונחלה בארץ הזאת בגלל מצווה אחת שאברהם עשה לו, הברית מילה. אבל הוא רוצה לתקוע עד היום חצים ביצחק וביעקב. קוראים לזה רקטות, קוראים לזה RPG, קוראים לזה טילים. למה? בגלל הארץ הזאת. זה מה שהם רוצים. את הארץ הזאת. אנחנו לא ניתן להם אותה אף פעם, כי זה הירושה שלנו. מאבות אבותינו. קהל קדוש, אני מקווה שהייתי מובן מאוד בשיעור הזה. אני סבור ובטוח שהתחזקנו ממנו, כי אני התחזקתי ממנו באופן אישי. הדברים שאני בעצמי חייב ומוכרח לשנות בעצמי קודם כל, לפני שאני בא ומנסה לשנות אנשים אחרים, אולי, ואולי הצלחתי. אבל אם מהשיעורים שלנו ייצאו עוד יהודי אחד שמתנהג לחברים שלו, לאשתו, להורים שלו, יותר טוב, דיין. מספיק שזה היה. מספיק שעוד בחורה צדיקה פה תקבל על עצמה קצת שכל ותבין שהיא לא צריכה לתת לכל אחד לגעת בה, להיות איתה, להתחבב עליו. מספיק רק הדבר הזה. שבחורה צעירה שהיא קודש של עם ישראל, שגם פה במקום הזה אני דרשתי את זה, שכל כבודה של בת מלך זה פנימה, שהיא לא נותנת לאף אחד לגעת בה. איך איזה מישהי אמרה לי, הרב, אני אומרת לו, אתה רוצה לגעת? טבעת. שים טבעת? אין בעיה. זה גם מה שאני אומר. זה גם מה שאני אומר, בעזרת השם, לילדים שלי שהם יצאו לשידוכים, אני אגיד להם, הדבר הכי חשוב זה הכבוד של האישה. כל כבודה בפני לכתובים. וזה מה שאני רוצה שתקרו מהשיעורים שלנו. להיות עבדי השם אמיתיים. ומה זה? לא לעשות רע לאף אחד. להסתכל תמיד בעין טובה על בן אדם. להסתכל תמיד על יהודי באשר הוא. ולכל יהודי פה יש תפקיד בעולם. תבקש מהשם שיראה לך את התפקיד שלך. ומה אתה צריך להיות יותר טוב. ומה אתה צריך לעזור. איפה אני יכול לעזור בחסד שאני יכול? יש אנשים, יש להם מידה של חסד גדולה. יש להם ממון, אתה יכול לעזור בממון? תעזור. יש לך ידיים, אתה יכול ללכת לעזור למישהו? לך תעזור לו. אתה לא יכול לשבת ולהתפלל? לך תעשה ארגזים לחיילים. אבל תעשה משהו. תהיה חלק מהכלל של העם הזה. אף פעם אל תשכח. שאתה יהודי, יש לך תפקיד מאוד, אבל מאוד מאוד חשוב בעולם הזה. קהל הקדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. אני מעריך את זה מאוד שככה ישבתם והקשבתם, והכלב השתבח שם הולד שאנחנו נעשה בו כמה דברים בעריכה. אני רוצה באמת להודות למשפחה היקרה שהזמינו אותנו, ולכל מי שהיה פה, ולכל מי ששמע אותנו. ובאמת הרגע הזה לבוא ולהודות למי שתרם את מערכת של הצילום החדשה שיש לנו פה, המצלמה החדשה, לכל שאר הציוד, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כל משלות ליבו לטובה בעזרת השם. הוא ביקש להישלם, הוא ביקש להישאר באילום שם, הוא לא רוצה שידעו, הוא רוצה לעשות את הדברים בסתר, ושכל הברכות וכל ההקדשות שהוא הקדיש, וכל הלילוי נשמת ולכל ההצלחה שלו בעזרת השם, לברכה והצלחה, לא ולכל המשפחה, ושיהיה לו תמיד, תמיד, תמיד אושר ושמחה בכל חייו, על זה שהוא רוצה תמיד לבוא ולעזור תמיד לזיכוי הרבים. מפה אני אומר לו תודה רבה רבה באופן אישי.
אני רוצה לבוא ולהגיד מי זה, אבל אני יודע שאחרי זה הוא... אבל השתבח שם הולד, שאני שמח בזה שהוא מקיים את מה שהתורה אמרה, והצניע לכת עם אלוהיך, שצריך להצניע את הדברים, ולא להגיד למה לא צילמת, למה לא אמרת, אני רוצה להראות את זה אחרי זה, אני רוצה מספיק שאחד צילם את מה שעשית אי פעם, שעזרת ותרמת ועשית, זה הקדוש ברוך הוא, זה מספיק. זה דיין. אני רוצה להגיד שוב פעם, תודה רבה לכל המשפחה היקרה הזאת שאני אוהב אותם, הן המשפחה המצומצמת, הן המשפחה המורחבת, שהקדוש ברוך הוא יעשה נחת רוח לנשמה היקרה, ישורון בן שרה, זכרונו לברכה, שהקדוש ברוך הוא יעלה אותו מעלה מעלה בעולמות, בזכות כל הזיכוי הרבים שכל המשפחה הזאת עושה, ושיהיה נחת רוח לאמא היקרה של המשפחה, אילנה בת שושנה, ברפואה שלמה, בבריאות איתנה, שאשריה ואשרי חלקיה, שהשם יתברך הביא לה ילדים כאלה טובים, ושיהיה הצלחה לכל המשפחה בעזרת השם, שאוהבים לזכות את הרבים, אוהבים את התורה, אוהבים את המצוות, ושזה יהיה לה מגדה ומצלה בזכות אדירה, שהשם יתברך יגן עליה ויברך אותה בברכת אלף המגן, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. שוב פעם אני אגיד, מי שירצה להזמין שיעור תורה בין לבית, בין לבית כנסת, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם. אני מקווה שהשיעור הזה לא היה חזק מדי ולא עדין מדי, אלא שהיה במקום ובזמן. בעזרת השם, בזכות כל הזיכוי הרבים שאנחנו עושים, הקדוש ברוך הוא ירחם על העם הזה, יגאל אותנו גאולת עולמים, יחזיר את כל חיילינו בעזרת השם הביתה בריאים ושלמים, בגופם, ברוחם ונפשם, ושבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יחזיר את כל החטופים והילדים וכל הנשים והחיילים בריאים ושלמים בכל רמח ושסע ידיהם, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם. אם למישהו יש איזה כמה שאלות, אפשר פה אחרי השיעור, אנחנו כאן. תודה רבה. דניאל, אני אוהב אותך אהבה גדולה. לירון, כולם, ממש ממש תודה רבה לכם. רבי חנה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.